שלום לכולם, הגעתם ל-MyKMT, וזה עוד משהו הקופסה הגדולה שהביאו לי עם המון הפתעות, וכבר אמרתי את זה בווידאו עם אחרים, יש את ליגת האלופות, יש את האבטונס, ליגת האלופות, אז זה יהיה בווידאוים שונים, בכמה וידאוים במהלך השבועיים הקרובים, או יותר נכון השבוע הקרוב, כבר חלק העליתי, אז תלוי מה יהיה קודם, אני לא יודעת, אבל בשבועיים הקרובים אתם בטוח תראו את כל הוידאוים כבר. אז זהו, אז הגעתם ל-MyKMT, שזה ערוץ שיש בו הכל מהכל, דברים כיפיים, באמת ככה, אם אתם חדשים, אז לכו תראו, תירשמו ותראו את הוידאוים. אז עכשיו יש לי פה בעצם מעטפות של טרולים, אז פשוט בואו נפתח, לא יותר מזה. עכשיו אחד הבעיות עם המעטפות האלה, שאני תמיד מסתבכת. ואז כבר היה מקרה שפתחתי, קראתי את הקלף או את המדבקה עצמה. הם היו צריכים לעשות את זה טיפה ל... אתם רואים, זה ממש דבוק, אני... זהו, אוקיי, אוקיי, אוקיי. כמעט קראתי. בוא נראה. אז יש לנו חלק שהוא מחלק. הם כל כך עמודים, אין לי מה לומר. איזה פרצופי שהם. איזה מתוקים. לא, זה משהו הטרולים האלה. ראיתי את הסרט, הוא מאוד חמוד. קצת פחות לגיל שלי כבר, את האמת. אבל הם כל כך עמודים ש... כן, אי אפשר לא להתאהב בהם. לא צריך לראות את הסרט להתאהב בדבר המתוק הזה. מגעילה הזאת, איזה מכוערת מפחידה, אבל הם מתוקים מתוקים מתוקים. את האמת שאני חושבת על זה, אם לא הייתי מחלקת את הקלפים שלי והיה לי די הרבה והייתי מדביקה את האלבום, יכול להיות שאני מפספסת להדביק את האלבום. כן, את האלבום כבר הראיתי בווידאו אחר ממזמן. אני קצת ארחיק פה את העניינים. אז זה תמיד יש אחד גדול וארבע קטנים. בואו נמשיך. אולי באמת אני צריכה להדביק איזה אלבום אחד. אבל כל כך הרבה חילקתי כבר. אוי, איזה קלף חמוד. יש לנו את זה. יש לנו את זה. אותו, אוי. אוי, זה נורא דומה. אותו, הוא גם מצחיק. לא, אין, הם מצחיקים, איזה, זה משהו. מי שהמציא את זה, חבל על הזמן, הגרפיקה של זה, הרעיון, הצבעוניות, זה פשוט מקסים. ותגידו לי אם זה משהו שאתם עוד אוספים, אני יודעת שהרבה אוהבים צומצומים, שיש עכשיו עונה שלישית, יש עכשיו, יש גל תמיד שאין כלום, ועכשיו יש גל מטורף שיש הכל מהכל עוד הפעם, וזה צריך להתמקד, זה קשה. אני מראה לכם את הכל, אבל אתם תאהבו מה שתאהבו. יש עוד זה, שזה, זה פשוט מדהים אלה עם הפרווה. פשוט מדהים. איפה הקלפים שפתחתי לפני כמה ימים? לא, פשוט לא יאומן. לא, הנה. לא, זה לא זה. פתוחה שהם בסקית. אוי, פה שמתי את זה. טוב, אז יש לנו אותו. יש לנו, אוי. אותו. אוי, זה קלף מקסים. אוי, מדהים. זה עכשיו יש לנו אותו פעמיים, נכון? לא. אוי, הוא נורא דומה. רגע. אני לא עוזר, ראיתי אותו הרגע. לא. אולי פתחתי אותו אתמול. יכול להיות. אורייט. איפה שמתי את הקלפים של לפני כמה ימים? זה מוזר. זה פה? הנה, ידעתי שהם בתוך השקית של הבטונס. אולי באמת נדביק באלבום לשם שינוי. אוי, זה חמודים. זה, ידעתי שיש לי אותו פעמיים. טוב, נראה. יא.
זו תמונה די מפחידה. כן, תאכלל טרולים, אתה הולך לאכול טרולים קטנים וחמודים. יש לנו הרבה כפולים. זהו, ואחרון חביב. וואו, יש פה משהו נצנץ. בוא נראה, בוא נראה. וואי! אוי, זה יפה! זה היה מגניב אם הם היו פוגשים את הדרדסים. כי יש בזה משהו דומה כזה, חמודי כזה, כפר עם כפר. סרט משולב, הדרדסים התגנבו לכפר הטרולים. או משהו כזה. אוקיי. אוי, איזה מוץ' מוץ'. אוי! מה הסיכוי? מוץ' מוץ' דאבל. דאבל מוץ' מוץ'. רגזני, זה ממש רגזני. ואימאלי, הכבישים מפחידים. אורייט, אז איזה מגניב. מה אתם אומרים, נשים באלבום לשם שינוי? יש לי אלבום אחד שהוא כבר פתוח, ויש אלבום אחד שהוא סגור. Okay.